שלום רב, שמי אמיר בלוך, אני ראש מחלקת תזונה ופיתוח בחברת פרויקט בר, והיום אני ארצה לכם על חשיבות המגנזיום בהזנת פרות חלב. נתחיל ברקע. מגנזיום הינו קטיון המשמש כקו-פקטור העיקרי בפעילות האנזימטית התוך-תאית, והינו חיוני בכל פעילות מטאבולית משמעותית. מגנזיום חוץ-תאי חיוני לפעילות הולכה תקינה של מערכת העצבים, פעילות שרירים, וחלק חשוב ממנגנון המינרלים בעצמות. והרבה מומחים היום בעולם כבר אומרים שזה המינרל החשוב ביותר בהזנת פרות, חלב, ויש פה גם ציטוט מווטרינר מפורסם שכותב על זה גם מאמרים. ייתכן כי מגנזיום הינו המינרל החשוב ביותר בהזנת פרות חלב, מפני שלא כמו מינרלים אחרים, לפרות יש מאגרי מגנזיום מוגבלים, ולכן הן צריכות לקבל תוספת יומית של מגנזיום במזון. זאת אומרת, אין הרבה מקום לטעויות, צריך לדאוג שיהיה מקור וכל יום. שמירה על ריכוזי מגנזיום תקינים בפלזמה תלויה כמעט לחלוטין בספיגה של מגנזיום תזונתי. רק מה הבעיה? רוב המזונות הנפוצים בהזנה של הפרות הינם בעלי ריכוזים נמוכים של מגנזיום. בנוסף, הספיגה של מגנזיום מהמזונות שאנחנו מאביסים בהם הינה נמוכה מאוד, כ-16% בממוצע, מה שמקשה עוד יותר על נושא אספקת המגנזיום. יש פה איור לגבי ספיגת המגנזיום בפרה, ודבר מעניין מאוד, הקרס היא אתר ספיגת המגנזיום בפרות, וזה בניגוד לרוב המינרלים האחרים שנספגים במעי, לא בקרס. צריכת חומר יבש, תכולת סיב וקצב מעבר המעכל משפיעים על ספיגת המגנזיום. הפרה מפרישה אחוז גבוה מאוד מהמגנזיום שלה בצואה ובחלב, ובעצם הניצול בגוף שלה הוא מועט. ובנושא ספיגת המגנזיום בפרה, לא מספיק שבמזונות יש מעט והספיגה היא נמוכה, גם יש תחרות גדולה בין המגנזיום לאשלגן. ליתר דיוק, האשלגן מפריע מאוד לספיגה של המגנזיום, בגלל ששני המינרלים האלו מטען חיובי, אז שניהם מתחרים על הדופן תאי הקרס שהיא שלילית, והאשלגן הופך אותה לחיובית מדי, ובכך מקשה על ספיגת המגנזיום. וכבר מדברים על יחס מגנזיום אשלגן או אשלגן מגנזיום מומלץ, שזה לא יותר מ3.5 ל1, כאשר בפועל היחסים הם הרבה פעמים הרבה יותר לכיוון האשלגן, מה שמפר את האיזון בפרה. מה קורה בעת מחסור או מחסור חמור במגנזיום? מקבלים היפומגנזמיה קלינית, גרס טטני, שמתבטאת בהתקפים פתאומיים ומהירים של רעד ושיתוק שרירי. לעתים תכופות, היפומגנזמיה קלינית יכולה לגרום אפילו למוות. ולא רק זה, אלא שהיפומגנזמיה תת קלינית היא מעלה את הסיכון לקדחת החלב. ויש הרבה סברות שאני דיברתי עם מומחים בארץ ומומחים בעולם, שאפילו חלק ממה שמאופיין בארץ כקדחות חלב בכלל מתחיל מחוסר במגנזיום, כי המגנזיום הוא מאוד מאוד חשוב למנגנון גיוס הסידן מהעצמות על ידי ויטמין D, וכשיש חוסר במגנזיום זה מתבטא בסוף בחוסר בסידן ובקדחת חלב. מה הם מקורות המגנזיום? מגנזיום אוקסייד הינו מקור המגנזיום האנאורגני הנמצא בשימוש הרחב ביותר בתעשייה שלנו.
יעילות הספיגה של מגנזיום שמקורו במגנזיום אוקסיד היא בעלת טווח רחב, והיא יכולה לנוע בין 28 ל-49%, מה שגורם להרבה פעמים שאנחנו משתמשים במגנזיום אוקסיד, אבל לא מקבלים את התוצאות הרצויות. ישנם מקורות נוספים למגנזיום, כדוגמת מגנזיום קרבונט ומגנזיום הידרוקסיד, אך השימוש בהם מוגבל. מדוע מוגבל? כי מגנזיום קרבונט, שאם הוא מגיע ממקור מחצבי, הוא מאוד מאוד משתנה באיכות, והרבה ממנו לא זמין לפרות. רק מגנזיום קרבונט שמגיע ממקור ימי, הוא זמין מאוד, אבל קשה ויקר להשיגו. ומגנזיום הידרוקסיד יש לו בעיה שהוא ריאקטיבי מאוד, הוא יכול להגיב בלחות ובחום ולגרום לריאקציה לא רצויה. ופה אנחנו מגיעים למי השתייה. מי שתייה נורמטיביים, נורמליים, מכילים 25 עד 30 מיליגרם של מגנזיום לליטר. אבל מה? כ-50% מהמים בישראל מקורם בהתפלה. מים אלו לא מכילים מגנזיום. יתרה על כך, יש הרבה מקומות שיש שבועות שמשתמשים במים מותפלים, ושבועות שמשתמשים במים לא מותפלים. ואז בעצם אנחנו מבלבלים את הפרה. יש שבועות עם מספיק מגנזיום, שבועות בלי מגנזיום, וקשה מאוד לאזן. ופה אנחנו מתבוננים בטבלה של מסיסות מגנזיום. מסיסות המגנזיום אוקסיד היא משתנה בהתאם למקור החומר, יבשתי או ימי כמו שדיברנו, וטיב החומר. מסיסות מגנזיום האוקסיד תשפיע באופן ישיר על הזמינות הביולוגית. גודל החלקיקים של מגנזיום אוקסיד ישפיעו אף הם על המסיסות והזמינות הביולוגית של המגנזיום. אבל מה הבעיה? אם גורסים את מגנזיום האוקסיד דק מאוד, זה יוצר אבק בעת פעילות הייצור במכוני התערובת, ואבק זה מסוכן מאוד לבריאות העובדים, כך שזה לא פתרון טוב לעבוד עם מגנזיום אוקסיד שהם גרוסים לאבק. ופה בטבלה אנחנו רואים מקורות שונים של מגנזיום מהעולם, זה יכול לנוע בין מעל 20% מסיסות בקרס עד למתחת ל10% מסיסות בקרס. ועכשיו הגענו לבדיקות המסיסות שאפשר לעשות למגנזיום בשביל לעמוד על טיבו. ואנחנו, חברת פרויקט בר, ביצענו בדיקות מסיסות בישראל. מקורות מגנזיום האוקסיד הנפוצים אצלנו הינם ממחצבים יבשתיים שמקורם בטורקיה ובסין. בבדיקה פשוטה שפותחה על ידי פרופסור גוף ניתן לבדוק את המסיסות. מה עושים? מערבבים 3 גרם מגנזיום אוקסיד ב-40 מיליליטר חומץ לבן, שזוהי בעצם חומצה אצטית 5%, ש-pH שלה הוא בדרך כלל 2.5. אחר כך ממתינים 30 דקות עם ערבוב נוסף באמצע, ולאחר 30 דקות בודקים את ה-pH של התמיסה. טווח ה-pH הוא נע בין 3.8 לחומר נחות, ול-8.2 ומעלה במוצר איכותי. ואנחנו רואים פה בתמונה רוב החומרים, ואלו הן תמונות של בדיקות אמיתיות שאנחנו ביצענו, רואים שזה נע בין 4.9 ל-6, ואילו הבדיקה הזאת שרואים 9.4 זה חומר שכיום אינו בשימוש בארץ, זה חומר אמריקאי שאנחנו בודקים, בדקנו אותו, הוא נבדק טוב, ואנחנו
בודקים אפשרויות לעבודה איתו בארץ. לסיכום, מגנזיום הינו אחד המינרלים החשובים ביותר לתפקוד התקין של הפרה. ספיגת המגנזיום מוגבלת, לכן חשוב מאוד לדאוג לאיזון המגנזיום במנה. אספקת המגנזיום היא תלויה כמעט לחלוטין באספקה של מגנזיום אנורגני, מוסף למזון. מגנזיום אוקסיד הינו המקור העיקרי למגנזיום, אך חשוב לשים לב למקור ולמסיסות. ובנימה אישית, כשמסתכלים על מטריצות תזונה בארץ, אז ברוב המטריצות מפורטים הרמות של המינרלים סידן וזרחן, אבל בעצם לא מפורטים או מפורטות הכמויות של המגנזיום. ואני חושב שהגיע הזמן לעדכן גם את כמויות המגנזיום בחומרי הגלם, מה גם שבתקופה האחרונה מאוד פופולרי לעבוד ביובש עם מנות של מלחים אורגניים, שזה מאוד חשוב שם הנושא של המגנזיום. תודה רבה על ההקשבה.